כאילו זה יוכיח באמת שהסרט שלך, בדיוק כל זה, הוא על כלום. בגלל שכלום לא הולך לקרות עכשיו. אבל איזה זווית בחרת, מה רואים לך? לא מדבר שלי. איזה מין במאי אתה? תחשוב על דמות כאילו מאיזושהי דמות, כן? לא בן אדם אמיתי, דמות שאתה אוהב. גראוצ'ו מרקס. למה? מה יש בו שאתה אוהב? הוא שנון, אין לו גבולות. הוא שנון, אין לו גבולות, הוא מצחיק. לא אין לו גבולות, זה שם זין. עכשיו מה הפואנטה שלי? כשאנחנו מתחברים לדמויות, זה או שאנחנו רוצים להיות, זה או שיש שם משהו שכאילו מחבר אותנו אליהם, כאילו משהו שמזכיר לנו אותנו, או שזה משהו שהיינו רוצים להיות. הרי זה לא סוד שהשליחים הם חוט השדרה, זה לא סוד שהשליחים הם חוט השדרה של החברה הישראלית. זה לא סוד. רגע. יש עוד דברים לא נכונים שהם לא סודות. נראה לי רוב הדברים הלא נכונים הם לא סודות. אז זה לא סוד שהשליחים הם חוט השדרה של החברה הישראלית. זה לא סוד. לא. איך קורה? בסדר, מה שלומך? אתה... רותם? רותם, אני הזכיין החדש, החלפתי את אנדרי. רגע, אנדרי היה פה עם האח שלו, נכון? כן. אוקיי. והוא מכר לך, ואתה... ואין לך עובדים ואתה רוצה שאני אעבוד כשליח. אין לי לא פנים ולא שליחים. אני צריך שתהיה שליח, ואם אני צריך אותך בפנים, אני... אמרתי לך בטלפון, אני לא רוצה לחזור. מה אני צריך לעשות כדי שתחזור? המטרה העיקרית של הניסוי היא בעצם לבוא ולהציג את העניין של ריפוי עצמי, של פלסיבו. שהוא בעצם המנגנון הזה שיש לכל אחד מאיתנו. ואותי זה עניין להגיע לתחום הזה, כי יש לי את זה. אני אף פעם כמעט לא חולה, וגם אם אני חולה, יש לי את היכולת להיכנס לכזה כמו צ'יקונג, ולהסיר את המחלה מעצמי. מה הכוונה שלך בכלל בכל המסע הזה שיצאת עליו? אנחנו התחלנו את המחקר של כוונות מגנטיות בנושא הזה לפני 5 שנים, במטרה להציע תיאוריה שכוונות האדם פועלות לפי עקרונות המגנטיות בטבע, הכוח הסמוי של אלקטרומגנטיות. ובהתאם לכך אפשר לחבר מודלים של ריפוי, מודלים של כסף, מודלים של חינוך, על פי עקרונות המגנטיות בטבע. וריפוי אינו הדרך הראשונה בעצם שהיינו רוצים לבדוק את זה. אז כשהתחלנו אני ועידן פאר, השותף שלי למחקר, לעבוד על המחקר הזה, הוא מגיע מתחום הפלציבו. הוא עובד מול ה-FDA בארצות הברית. התפקיד של ה-FDA הוא בעצם להגן עלינו מפני חברות התרופות, שהן רק רוצות להעביר תרופות. ה-FDA אומר, רגע, בואו ננסה שנייה ניסוי, נראה אם זה משפיע יותר מלא משפיע. ניקח קבוצת ניטור, שהיא לא תיקח את התרופה, ונראה אם זה משפיע. וככה הם בעצם מגנים עלינו מפני 1,000,000 תרופות שאין צורך בהן. עכשיו, השאלה שהתחום לא שאל ולא מתעסק בה, וזה מאיפה שעידן מגיע אליי, לא שיטות להעצמת הפלסיבו, שזה בעצם שיטות ששמאנים במזרח עושים אותם אלפי שנים, ואצלנו במערב הם לגמרי יצאו מהעניין. כי אוקיי, יש מוזיקה, יכול בן אדם ללכת להופעת מוזיקה, הוא מרגיש שזה עושה לו טוב, הוא חוזר לשמוע את אותו הרכב, אבל הוא לא מקבל מרשם ללכת לשמוע עכשיו מטאליקה, כי זה עושה לו טוב. עוד פעם, אני אומרת, כאילו, אתה רוצה שאנשים יתחברו לדמות שלך,
אז אנשים מתחברים או לדמות שהם מרגישים שהיא מספרת את הסיפור שלהם, וואו, זה אני בעצם, או שזה מישהו שכאילו יש לו תכונות שאנשים היו מתים שיהיה להם. כמו שילדים מעריצים גיבורי על, למה הם ילדים זה הכי פשוט להבין. למה ילדים אוהבים גיבורי על? מאותה סיבה. הדמות בדוק הוא קצת קשה להתחבר אליה. היא לא מישהו שאתה יכול להריץ בקלות. 42 שקל לשעה. מה דעתך? אתה יודע שאני משלם 30 לשליחים, כן? 30? כן, אבל אתה יודע, בכל זאת, אין לך עובדים, ואתה בכל זאת מדבר עם השליח פיצה הכי טוב בארץ. יש לך את הקואליציה והאופוזיציה. 40. בקפלן. הנה. מומחה לחביתות בבית. בעולם. מומחה עולמי אצלי במטבח. תגיד לי, למה שאלת על החציל? יש לך רעיון יותר מגניב מזה? לא, גם שאלתי. אני חושבת שזה טעים, אתה אוהב, נכון? היי? כן, כן. עכשיו תשמע, מים, הבקבוקים על השולחן, לא לשתות מהם. טוב. והיום אנחנו במטבח עם משה, מכינים פירה וכבדים. כן, זה פחות זמן לחכות. לחכות למה? שזה יהיה רך. זה חוק פיזיקלי ידוע. עוד שני תפוחי אדמה לקלף. יכולנו כבר לבשל אותם אם היה קולפן, אם אולי הולך לאיבוד באוקיינוס. כן, כן. כן, כן. אאוץ'. כן, זה מחזיר אותי למיומנות שימוש בסכין בקילוף ירקות. חשוב, חשוב. וזה קורקבן אחד שקיבלנו חינם. איפה קורקבן? באמת? כן. וואו. אצלנו קורקבנים. אוצרות בכבד. אנחנו נספר לכם שבהמשך הנה, גם עם זיל כזה. יהיה כאן אולי אורח מיוחד שינגן בגיטרה. אז בחרת דמות, כאילו בחרת איזושהי דמות. אז למה בחרת דווקא את הדמות הזאת? היא נוחה לי, למה היא נוחה? כי זה לא בעיה לעשות אותה. שחקת? כן. לא, את צריכה לשחק. אני? את צריכה... אני לא זוכר מה קרה פה. אני חושב שיצא לך 6-1 גם. לא? יצא לי 6-1 גם? לא יצא לי 6-1, אבל יצא לי 6-1. היה לך 6-1 ויצאת פה והיית צריכה לשחק עוד 6. כן, זה מה שקרה. אז למה דווקא, מה הדמות הזאת? כאילו, למה דווקא בחרת את הדמות הזאת? אני אומרת לך, אני חושבת שהדמות הזאת חסר לה איזשהו עומק, חסר לה איזשהו רבד, אני מנסה למצוא אותה. היא אמרה שנכון שיש שם את כל הממתקים מהארץ, אבל מקופלת עולה 10 שקלים אחד. וואו. נתנו עולה 3 ב-10. וואו. אז גם... תבלינים, היא אומרת לפפריקה שלהם נראה כאילו שפכו שם צבע מאכל אדום בשביל שיהיה פפריקה, כי אין לזה שום טעם של כלום, המקרר עוד בעין פתוח. וזהו.
זו החתולה הכי פטפטנית שיש, היא לא יכולה לראות אותנו בלי לצפצף. ברר, תעשה לה ברר, היא תענה לך ברר. ברר. צ'קי, ברר. צ'קי, תעשי ברר. ברר, ברר. לכבות? אפשר? או שנראה אותך נהנה מארוחת בוקר שהכנת לך. צלם את הצלחת. לפי הנוסחה של כוונות מגנטיות, העוצמה מושפעת ברגע שנבחרת כוונה, במקרה הזה, העצמת הפלסיבו, ונבחר מקום ומטופלת, אז המשתנים היחידים שנשאר זה כמה אנשים אתה מערב ומה הרדיוס ביניהם. אם הם קרובים עליה, רחוקים ממנה, וכמה אנשים, ואז בעצם זה מייצר את העוצמות. במקור הרעיון היה איך אנחנו בעצם יכולים להעצים פלסיבו אצל מטופל. כי הפלסיבו קיים ברמות כלשהן, נמוכות או גבוהות. איך אנחנו מייצרים את האפקט הפרו-מגנטי בעצם, שהוא, אתה בעצם לוקח את כל הכוונות שיש אצל הבן אדם כרגע, שזה הרבה מחשבות, ואתה מסיט את כולם לכיוון אחד שהוא אני רוצה לרפות עצמי. ואז יש הרבה עוצמה לתת לכיוון הזה. שזה בערך הרגשה שאני מרגיש, אם אני מרגיש שאני מתחיל להיות קצת חולה, אני בעצם לוקח את כל האנרגיות שיש לי, אני מתרפא. כשאתה אומר אנרגיות, למה אתה מתכוון? כוונות. אתה כמו לכוון גיטרה, אתה בעצם מרגיש שהגיטרה לא מכוונת, אתה יכול להמשיך לנגן עליה, יכול לעצור ולכוון אותה, אתה יכול לכוון תוך כדי נגינה, שזה בעצם ריפוי בכוונות מגנטיות. בגלל זה יש למשל את תפקיד המאזנת. תפקיד המאזנת הוא בעצם מישהו שמכירה את המטופלת. היא שם לאורך כל הטיפול, והיא בעצם מחליטה תוך כדי תנועה מה טוב לה ומה לא טוב לה. ואם למשל הבאתי להקה שהיא אוהבת מאוד, והיא חושבת שהלהקה, ואני מרגיש אולי, בוא ננסה, הלהקה קרוב בטוח משפיעה עליה. עכשיו, כוונות אין להם טוב ורע, יש מכוון ויש לא מכוון, ואז זה לא משפיע כל כך. בקרוב תגיע תקופת בחירות, אתה שוקל להציע את מועמדותך? חשבתי על זה, כאילו חשבתי על זה שתשאל אותי את זה, וגם חשבתי על מה אני אענה לך שתשאל את זה. החיים שלך משועממים נורא, אתה אידיוט. הנה, אתה מתכוון לרוץ לפוליטיקה. כן, כן, נכון. כן. אבל זה רק השאלה. שמע, אני אענה לך בדרך כלל, אני אמציא לך תשובה. אני אענה לך מהלב. האם אני מתכוון לרוץ לפוליטיקה? הרבה שואלים אותי את השאלה הזאת. אני חושב שפוליטיקה זה לפוליטיקאים. מה שקורה ברחוב זה הדבר האמיתי. מה שקורה עכשיו, אנחנו על סף מלחמת אזרחים. מה שקורה עכשיו זה מצב שאם לא נתעורר, אנחנו יכולים למצוא את עצמנו במצב שאין חזרה ממנו. מה שאנחנו יכולים לעשות זה מה שצריך לעשות. ומה שצריך לעשות הוא שנייה, אני אעשה זום. כן. מה שצריך לעשות... שנייה, אני אעשה זום. כן. יש? כן. מה שצריך לעשות זה להתעורר. שמע, אני עזבתי את העבודה הזאת כי נמאס לי. כאילו, אתה יודע, אני לא יודע מאיזה עולם אתה בא. כאילו, אתה עבדת פעם? כאילו, אתה באת מהרשת, לא? לא. לא באת מהרשת? מה עשית לפני? שחקן ורקדן בתיאטרון. באמת? אשכרה. כן, שחקן ורקדן. אשכרה. עדיין. אוקיי. ובא לך סתם כזה לקנות פיצריה? זה סיפור אחר, זה שיחה אחרת. אוקיי, נגיע לזה, זה נשמע מעניין. אז כמו שהבטחנו, יש לנו אמן שנגן על הגיטרה.
עידן. שדיברת לנו את האוכל במוזיקה טובה. אתה יודע לעשות מונווק? תעשה מונווק ואני מסכים על זה. יאללה, עושה מוביל. אתה יכול לעשות עכשיו מונווק? כן, אני אעשה בחנות. באמת? בוא נראה שאני יכול לעשות את זה עם הנעליים. אתה מצלם? כן. רגע, אני לא רואה. לא, אתה צריך לתפוס את זה מפה. אוקיי. תעשה שוב. סחטן. ספק? כן. יאללה. אתה מתחיל לעבוד. מתי אני מתחיל לעבוד? אני אשלח לך משמרות. אנחנו מבינים שהתרחישים שקורים באיטליה, בספרד ומדינות אחרות יכולים לקרות גם פה. והאפשרות שלנו למנוע באמת תרחישים כל כך קיצוניים כמו שקורים במדינות האלה תלויים בהתנהגות שלכם. אנחנו גם יודעים שמה שאנחנו לא נעשה, אנחנו נראה בימים הקרובים עלייה במספר החולים. אנחנו נראה עלייה בקצב העלייה של המספר החולים. אנחנו כנראה נראה בימים הקרובים מאוד, אולי מחר, 100 חולים חדשים ליום, והמספרים האלה ימשיכו ויעלו בימים הקרובים. אנחנו גם נגיע אולי למצב של מאות חולים חדשים ביום, ואנחנו יודעים שבסוף יהיו גם אנשים שימותו מהמחלה. זה גם יכול לקרות בימים הקרובים. לצערנו בתרחישים שלנו יכולים להיות אלפים רבים מאוד מאזרחי מדינת ישראל שימותו מהמחלה. אנחנו רוצים להביא את המספר הזה, גם של החולים וגם של האנשים שימותו מהמחלה, למספר נמוך ככל הניתן. היידה. היידה פינוקים. היידה פינוקים. יאללה, בוא נלך לאכול ליוני. מה זה אומר בעצם? כל הדוקו הזה, מה זה? לא מבין. זה אני מצלם? זהו, זה כל הקטע? שבן אדם בא ומצלם את תהליך החיים שלו, מה שהוא עושה ביום? זה בעצם דוקו? זה יכול להיות כמה דברים, זה יכול להיות על... דוקו בכללי יכול להיות על נושא מסוים, יכול להיות על איש מסוים, ויכול להיות על החיים. ועל מה אתה מדבר פה? על החיים בעצם? ואני מתעד את מה שקורה מסביב. יש לך משמעות? אתה מנסה להגיד פה משהו כזה? או שסתם לכיף? אני בטוח שאם תחפש משמעות, תמצא את המשמעות שאתה מחפש. אתה אומר כל אחד יכול להתחבר לסרטונים שאתה מעלה. אני חושב שאנחנו מוזרים, אנחנו מתעדים את החיים. אנחנו נסתכל על זה עוד מעט, איך הזמן עבר, איך האנשים היו נראים פעם, מה השתנה. הכל משתנה כל כך מהר עם הטכנולוגיה של היום. זה בלתי יאומן. ובסוף, אני פה מגיל 17, אבל אני בן 24, עברו כבר 7 שנים, עדיין לפיצה עד, מכין אנשים בפיצות, ואיזה כיף. בא לישון. לישון? כן. לישון. חסר לו את הממד הזה שאפשר להתאהב בו, את הפגיעות, את הרגשות, את המקום הזה שאתה אומר, וואלה, גם לי יש את זה. הוא בעצם מייצג איזשהו חלק שקיים אצלי גם כן. מי יכול לאהוב אותו? אף אחד לא יודע מה הוא באמת חושב. אף אחד לא יודע מה קורה לו בראש. רוב הזמן הוא נראה מסטול. הוא לוזר בן 30 שעובד עם ילדים בני 20 שזה... מי יכול לאהוב אותו? אתה מבין מה אני מתכוונת? היי, שלום. שוב, היום מבחינתנו
יוני פה ישן בעבודה. יצא לו אחלה נישה. כן, יוני. אהלן, יוני, בוקר טוב. מה יש לך לומר לנו? אין לי כלום להגיד. אין לך כלום להגיד. טוב, נח. תנח. טוב, אני לא אפריע לך, אני רק אצלם אותך, בסדר? ממש שליח מאלתר. השליח הכי טוב בפיצה האט בישראל, בעולם. בעולם. קם בבוקר, עשה קפה, סיגריה, אחרי זה עוגת שוקולד עם סלט פירות, עכשיו אכל פיצה עם אנצ'ובי. וואי וואי, בן אדם מפורק. מדינת ישראל ממשיכה להקדים את רוב רובן של מדינות העולם לצעדים נחושים ואחראיים לשיתוף פעולה שלכם, אזרחי ישראל. הערב אני מודיע על שורה של צעדים נוספים שאנחנו נוקטים בצורה מושכלת, מחושבת ואחראית כדי להאט את ההתפשטות של נגיף הקורונה בישראל. הצעד הראשון, הממשלה תאשר הלילה תקנות לשעת חירום שיאפשרו שימוש באמצעים דיגיטליים למלחמה בקורונה. האמצעים הללו יעזרו לנו מאוד לאתר את מיקום הנגיף, מיקום החולים, ולעצור על ידי כך את התפשטות הנגיף. אתה מפחד? מה אני? מפחד? לא, אני לא מפחד. אני הפסקתי לפחד. בלי קשר לכלום. אני רוצה להראות כמה תמונות שלי מסן פרנסיסקו לפני 13 שנה.